שלום לכם כאן מאבו דאבי, למעשה מגיע לסיומו הביקור הקצרצר הזה. אנחנו ממש עוד מעט ממריאים חזרה לישראל. אתמול בערב נערכו כאן הפגישות ההיסטוריות בין בכירים בממשל הישראלי, הממשל האמריקני ובכירים באיחוד האמירויות כדי לדון בשיתופי הפעולה לשנים הבאות, שיתופי הפעולה בתחומים השונים, הכלכליים, הביטחוניים, הטכנולוגיים שיעצימו את שתי המדינות בכל ההיבטים. אנחנו פגשנו כאן אתמול בערב בכירים בממשל, בממשל איחוד האמירויות, שאמרו לנו משהו מאוד מאוד מקסים, אמרו לנו אל תשבו את הסכם השלום הזה להסכם השלום עם ירדן או הסכם השלום עם מצרים, כי השלום בינינו הוא שלום מתוך עוצמה, שלום בין חברים, שלום בין שתי מדינות שלמעשה יש להם אינטרסים משותפים וגם בסיס משותף שדורש, ששואף לקדמה, לשגשוג ולדו-קיום. ויש משהו מאוד מאוד מרגש לשמוע את האנשים כאן אומרים, אנחנו נשמח שישראלים יבואו, אנחנו נשמח לחזק את הקשרים בין המדינות. מה שבטוח זוהי רק נקודת ההתחלה.